בעזרת השם אנחנו נמשיך עם המעשה של הקבצן השלישי, והתחלנו את הסיפור שלו, נחזור על זה קצת ונמשיך את העניין של הקבצן השלישי. הקבצן אומר להם, אני אספר לכם סיפור וממנו תראו את גודל שלמות הדיבור שלי. ככה אומר עליהם הקבצן השלישי. והוא אומר, הוא מספר כך, כי אני, מה העבודה שלי? אומר להם הקבצן השלישי, העבודה שלי זה ללכת ולקבץ את החסדים של אמת. ויש איש גדול מאוד, שנקרא איש חסד האמת, איש גדול מאוד, ואני אוסף מכל העולם את החסדים של האמת, ואני מביא את זה לאיש חסד האמת. בעיקר התהוות הזמן, כי הזמן הוא בעצמו נברא. גם הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, גם את הזמן הוא ברא. בהמשך אנחנו קצת נבין יותר לעומק, כי רבנו אומר פה נקודות מאוד מאוד עמוקות. אז הוא אומר, בעיקר התהוות הזמן הוא על ידי החסדים של אמת. ואני הקבצן הולך ומקבץ כל החסדים של אמת, ומביא אותם אל זה האיש חסד האמת. ומה הוא עושה עם זה? ואז הוא מספר להם סיפור שלם. ויש אר, ועל האר עומדת אבן. ומן האבן יוצא מעיין, וכל דבר יש לו לב. וגם העולם בכללו יש לו לב. וזה הלב של העולם הוא קומה שלמה. פנים, ידיים ורגליים. וזה האר עם האבן והמעיין עומד בקצה אחד של העולם. וזה הלב של העולם עומד בקצה אחר של העולם. וזה הלב עומד כנגד המעיין, וחושף ומשתוקק תמיד מאוד מאוד לבוא אל המעיין, בהשתוקקות גדולה מאוד, וצועק מאוד שהוא יוכל לבוא אל המעיין. ובאמת גם המעיין משתוקק אל הלב. וזה הלב של העולם, יש לו שתי חלישויות. חלישות אחת, כי החמה רודפת אותו ושורפת אותו. ולמה היא רודפת ושורפת אותו? מחמת שהוא משתוקק ורוצה ללכת ולהתקרב אל המעיין. לכן החמה שורפת אותו. והחלישות השנייה שיש לו ללב, זה מגודל הגעגועים שיש לו למעיין. אז לכן יש לו שתי חלישויות. חלישות אחת מהחמה ששורפת אותו. וחלישות שנייה זה מגודל הכיסופים והגעגועים שיש לו למעיין. ואם, אומר רבנו, וכשהוא צריך לנוח הלב, אזי יש ציפור, ציפור גדולה, שבאה ומרחפת באוויר ומגנה עליו בכנפיים מפני החמה. ואז יש לו קצת מנוחה. וגם שיש לו מנוחה, גם כן הוא מסתכל כנגד המעיין ומתגעגע אליו. אך מאחר שהוא מתגעגע כל כך אל המעיין, מפני מה הוא אינו הולך למעיין? אתה כוסף למעיין, אז תלך למעיין. אבל זה אי אפשר. למה? כשהוא רוצה להתקרב אל המעיין, הרי המעיין נמצא על ראש הער, והלב נמצא על ראש הער אחר. וכדי ללכת אל המעיין, הוא יצטרך לרדת מנער. ואז יהיה מקום, שלב מסוים, שהוא לא יוכל לראות את המעיין. וכשהוא לא יוכל לראות את המעיין, אזי תצא נפשו. אז הוא ימות. ואם הוא ימות, חס ושלום, כל העולם כולו יתבטל, כי הוא הלב של העולם. וברגע שהלב נפגע, אז כל האיברים נפגעים. ואם הוא הלב של העולם, אם הוא ימות, אז כל העולם ימות, חס ושלום. לכן אינו יכול ללכת אל המעיין. ואז הוא נמצא, ולכן הוא נמצא, הלב של העולם נמצא על הר אחד, והמעיין נמצא על הר אחר, על הר אחר מולו, והוא אינו יכול ללכת. וזה המעיין, אין לו זמן. אין לו זמן למעיין. כי המעיין אינו בתוך הזמן כלל, כי הוא מעל הזמן ומעל המקום. אך מעין יש לו זמן לתת ללב של העולם, כי כל מה שיש לו זמן זה ממה שהלב נותן לו. כשמגיע היום להיות נגמר ונפסק, ואזי כשהוא יגמר היום לא יהיה לזמן, למעיין יותר זמן, והוא יסתלק. ואם הוא יסתלק, חס ושלום, יסתלק הלב של העולם, וכל העולם כולו חלילה יסתלק. על כן, מה קורה? סמוך לגמר היום, לפני שנגמר היום, הלב והמעיין מתחילים להגיד ברכות פרידה זה לזה. ומתחילים לומר חידות ושירים נפלאים זה לזה, ומתחילים לשיר אחד לשני, הלב והמעיין. והאיש חסד האמת, הוא לוקח את כל
חסדים של האמת שאני קיבצתי, כי כל זה מספר הקפצן השלישי, והוא נותן את זה ללב. והלב נותן את החסדים של האמת למעיין, וככה יש למעיין עוד יום אחד. נברא עוד יום. ואז המעיין יכול להיות קיים, להשפיע עוד יום אחד, וכך זה קורה כל יום ויום. לפני סוף היום, האיש חסד האמת נותן ללב את כל החסדים של האמת שאני אספתי, הקפצן השלישי, ואז הלב נותן את זה למעיין, ולמעיין יש עוד יום. וכשזה היום הולך ממקום שהוא בא משם, אזי הוא גם כן הולך בחידות ושירים נפלאים מאוד. ויש שינויים בין הימים, כי יש יום ראשון ויש יום שני ויום יום שלישי, וכן יש ראשי חודשים וימים טובים ושבתות וכן הלאה. וכל הזמן שיש לאיש חסד האמת, שנותן את זה ללב, שנותן למעיין, זה הכל על ידי. הקפצן השלישי אומר, זה כל מה שאני מקבץ חסדים של אמת, ונותן את זה לאיש חסד האמת, אז הכל זה על ידי. יוצא, אומר להם, שכל התאבות הזמן, וכל מציאות הלב והמעיין והעולם, זה הכל בזכות העבודה שאני עושה, שאני מקבץ חסדים של אמת. נמצא שיש לי הסכמה, מזה האיש חסד האמת, שאני יכול להגיד, חידות ושירים שיש בהם את כל החוכמות, והדיבור שלי הוא שלם, וכן הלאה, וכו'. עד כאן זה הסיפור של הקפצן השלישי. אנחנו מרגישים, אנחנו לא מבינים את זה, אבל אנחנו מרגישים שהסיפור הזה הוא באמת סיפור מאוד מופלא. ובאמת צריך לדעת שכל מילה שרבנו אומר בסיפור הזה, זה כמעט כל התורה וכל סודות התורה נמצאים בתוך הסיפור הזה של הלב, של המעיין. ידוע שכשרבנו סיפר את הסיפורים האלה, אז בליקוטי מוהר"ן רבנו מגלה שהתורה הזאת היא למעשה כבר תורה ששייכת למשיח, ככה רבנו אומר, זו תורה עתיקה סתימה. התורה של המשיח תדבר לכל העולם. היום אנחנו יכולים לראות את זה, שזה באמת דבר פילי. כמעט, כי מאוד קשה להבין מה רבנו מרמז בזה. אבל אפילו שאנחנו לא מבינים, מרגישים את זה. לכן יש גם באוניברסיטאות וגם גויים שלומדים את הסיפורים האלה. לפני כמה ימים מישהו הראה לי סרטון, הפלאפון שלו, הראה לי סרטון של פרופסור בארץ. פרופסור בארץ, מאוניברסיטת ירושלים, שהוא פרופסור לספרות וחקר ספרות ופילוסופיה, משהו כזה, לא, היה לו יותר מדי תוארים של פרופסור, לא הספקתי לעקוב אחרי כל התוארים שלו. והוא מעביר שיעור, הוא מעביר שיעור באוניברסיטה, ומה, הוא מתחיל את השיעור, אומר, והיום אנחנו נלמד סיפור של רבי נחמן מברסלב על הלב והמעיין. אז צריך לדעת, היום אנחנו עושים קורס באוניברסיטה. היום אפשר לעשות, לגשת אחר כך למחלקה לספרות, ניפטר מקורס אחד, מי שרוצה לעשות תואר בספרות. אבל מה, הפרופסור הזה אומר, הוא מתחיל לספר את הסיפור הזה, הוא אומר, וכך הוא אומר, הוא באמת עוד לא נכתב כזה סיפור מופלא כמו הלב של, כמו הסיפור הזה של הלב והמעיין. אז כל העולם מרגישים את זה, מרגישים את הדבר הזה. לכן, גם גויים לומדים את הסיפור, את הסיפורים האלה. מדוע הם לומדים את זה? אבל הבן הוא מסביר בלכותי מוהר"ן, מצד שיש בזה אור רוחני כל כך גבוה, אף על פי שלא מבינים, אילו לא חזילה, מזלי חזילה. לא מבינים מה זה, אבל מרגישים שיש פה דבר מאוד עמוק ומאוד פנימי. אז בעזרת השם, אנחנו נתחיל לראות לאט לאט את הסיפור הזה של הלב ושל המעיין, קצת לפי המפרשים ומה שמובא בספרים. הסיפור הזה קודם כל צריך להבין ולדעת מי זה הלב ומי זה המעיין. זה הדבר הראשון. על מה הכוונה, על מה זה רומז. רבנו אומר, הלב זה עם ישראל. זה כל יהודי, זה נקרא, הוא חלק מהלב של העולם. הלבבות של כולנו ביחד, זה עושה את הלב של העולם. וכל אחד, כל אחד מאיתנו, יש, הוא איבר בלב של העולם. כי באמת, הלב של עם ישראל, זה הלב של כל הבריאה כולה. והלב שלנו, מצד ההשתוקקות והכיסופים שיש לנו בפנימיות הלב לקדוש ברוך הוא, אין נברא שיש לו כאלה השתוקקויות וכיסופים. אפילו המלאכים, שהם נבראים מאוד מאוד רוחניים, ואם היינו רואים מלאך, אז לא היינו יכולים להישאר בחיים מרוב האור והקדושה שלהם. עם כל זה, צריך לדעת שבאמת בפנימיות, הנשמות ישראל הרבה הרבה יותר גבוהים, גם מהמלאכים הגדולים ביותר. זה כתוב, יש ספר שנקרא שערי קדושה של רבנו חיים ויטל, ספר שהוא כתב לקראת סוף ימיו, הוא כותב שמה
בשער ד' זה נקרא, אומר רבנו חיים ויטל בשערי קדושה, אומר, הוא מסביר שהקדוש ברוך הוא בשעה שהוא ברא את הבריאה, יש ארבעה שורשים עיקריים לכל הנבראים. זה נקרא ארבעה מחצבים, ככה קורא לזה רבנו חיים ויטל. ארבעה מחצבים שכל הבריאה כולה נחצבת מארבעה מחצבים האלה. הוא מסביר רבנו חיים ויטל שהמחצב הפנימי ביותר זה האור של הקדוש ברוך הוא בעצמו, וזה מה שכתוב בספרים הקדושים, הספירות, עולם האצילות וכן הלאה. וזה אור השם. כל זה זה למעשה אור השם. על זה, אומר רבנו חיים ויטל, מלביש מחצב יותר חיצוני למחצב הזה של אור השם, והמחצב הזה השני זה מחצב נשמות ישראל. אז אומר רבנו חיים ויטל שנשמות ישראל הם הקרובים ביותר אל האור של הקדוש ברוך הוא. על המחצב של נשמות ישראל יש מחצב הנשמות, זאת אומרת שמחצב הנשמות יותר חיצוני מאיתנו, ובין כל מחצב למחצב זה אין ספור עולמות הבדל. ועל מחצב המלאכים זה מחצב הנשמות של הגויים. אז המחצב נשמות ישראל הוא הפנימי ביותר. יש לזה הרבה מאוד דברים, זה מה שאנחנו אומרים, נפקא מינה הלכה למעשה. הבדלים מאוד גדולים יש בין נשמות ישראל לכל הבריאה כולה. הדבר הראשון, מה ששייך לנו בעניין הסיפור הזה, זה מכיוון שאנחנו המחצב הפנימי ביותר, ואנחנו קרובים ביותר מצד השורש שלנו, אנחנו הקרובים ביותר אל הקדוש ברוך הוא, על כן עכשיו שבאנו לעולם הזה התרחקנו. כל העניין של בריאת העולם הזה, כל יהודי שבא לעולם הזה, אז הוא יורד, אז הנשמה יורדת. זה לא, יש עולם של הנשמות, הנשמה לא באה מיד לעולם הזה, לוקח, היא באה בכמה שלבים. אם הייתה באה בפעם אחת, היא לא הייתה יכולה לסבול את העולם הזה, מרגילים אותה. נותנים לה שלבים בדרך, אבל ברגע שאנחנו באים לעולם הזה, אנחנו באים להסתרה מאוד גדולה, שזה הגוף, הנפש הבהמית, הרצונות של העולם הזה, כל זה זה הסתרה על פנימיות הלב שלנו, פנימיות הנשמה שלנו. ומה שזה גורם, מה שזה גורם, זה גורם שלעולם לעולם המציאות שלנו, בתוכנו, בפנימיות שלנו, אנחנו כל הזמן כוספים ומתגעגעים בחזרה אל הקדוש ברוך הוא. שזה נקרא הפנימיות של נשמות ישראל. לכן הלב של העולם זה מרמז עלינו שאנחנו כל הזמן כוספים אל המעיין. מה זה המעיין? מה מרמז עניין המעיין? רבנו אומר המעיין הוא מעל המקום ומעל הזמן. מה הכוונה? זה המעיין, זה השפע האלוקי, זה האור של הקדוש ברוך הוא שהוא מאיר אל העולם שלנו. לכן רבנו אומר שהמעיין עצמו, כי הקדוש ברוך הוא מעל המקום ומעל הזמן, כל הבריאה היא מתחת לזמן, מתחת למקום. אבל הקדוש ברוך הוא בוודאי מעל המקום ומעל הזמן, אבל הקדוש ברוך הוא משפיע אל העולם שלנו. זה נקרא אור אלוקי, או חיות של הקדוש ברוך הוא, שיורדת מבחינה מאוד מאוד גבוהה ונעלמת, יורדת ומשפיעה אלינו. ואז לעולם אנחנו מתגעגעים מאוד אל האור הזה. ובאמת כל מעשיו של האדם בעולם הזה, ולא משנה מה הוא יעשה, אם זה ברוחניות, אם זה בגשמיות, אם זה במצווה, אם זה באיסור. באמת בפנימיות הלב, כל מה שאדם היהודי יעשה, וכך היה מבריאת העולם, וכך זה יהיה לעד ולנצח נצחים. אנחנו תמיד בפנימיות רק מחפשים את הקדוש ברוך הוא. מדוע? כי בתוך פנימיות הלב שלנו, יש אין סוף כיסופים וגעגועים אל המעיין. לחזור בעצם אל האור של הקדוש ברוך הוא, להתאחד עם האור של הקדוש ברוך הוא. אבל אומר לנו רבנו פה נקודה מאוד עמוקה. כשרבנו שאל, למה אם הלב כל כך מתגעגע למעיין, למה הוא לא יכול ללכת? אז רבנו הסביר לנו כי זה שני ערים, הלב בער אחד והמעיין בער אחר. ואם הלב ילך, אז יהיה רגע שהוא לא יראה את המעיין, ואז הוא יתבטל. מה רבנו מרמז לנו? רבנו מרמז לנו בעצם על מציאות העולם הזה. כך מציאות העולם הזה, שהיא, תודה רבה, מציאות העולם הזה, שיהיה הסתרה מאוד מאוד גדולה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לסבול, ויהיה את שכמו לסבול, אנחנו צריכים להסכים, בהמשך קצת נראה את זה יותר בצורה, בפירוט את הנקודה הזאת, שאנחנו צריכים להסכים שבעצם כל מציאות העולם הזה, יש מציאות של ריחוק בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לעתיד לבוא, שיבוא משיח צדקנו ותמלא הארץ דעה כמים לים מכסים, אז המעיין והלב יתאחדו ביחד, ולא יהיה כבר את הריחוק הזה, שקיים כרגע. למה לא עכשיו? למה לא עכשיו?
ברוך אתה, אדוני, למלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. בסדר, עכשיו, למה עכשיו אפשר? הוא אמר, מה שצריך להתעזר בסבלנות. לא, לא, לא. יש לזה שתי משמעויות, אני אסביר, יש לזה שתי משמעויות לסבלנות. אחד שזה התשובה האמיתית, צריך לסבלנות לגאולה, אבל צריך גם קצת סבלנות של כמה דקות, כי עוד מעט אנחנו נגיע לזה. למה לא עכשיו? גם בתוך... ארבע שיעורים עוד דקה שתיים. לא, לא, לא. בתוך הסיפור, יש הסבר למה לא עכשיו. אבל עכשיו צריך סבלנות לזה, לחכות להמשך השיעור. כי אנחנו נגיע לזה. כי בהמשך רבנו מדבר על הנקודה הזאת. למה לא עכשיו? אז על כל פנים, נחזור לעניין שלנו. יש עכשיו, המציאות היא, הלב על הר אחד, המעיין על הר אחר, ויש ריחוק מאוד בין הלב והמעיין. לכן, זה, רבנו אומר פה את הנקודה העמוקה. אנחנו מתגעגעים לאור של השם. אנחנו, זה חסר לנו. כי היה לנו את זה לפני שבאנו לעולם. באנו להסתרה, זה חסר לנו. לכן אנחנו לעולם מתגעגעים. זה אומר לנו רבנו דבר ראשון, זה מציאות העולם. אבל רבנו אומר שעד שלא, עד שהקדוש ברוך הוא בעצמו לא יחליט שהגיע הקץ, כי הקץ סתום וגנוז, עד שהוא לא יחליט, הלב והמעיין לא יכולים להתאחד. לכן אנחנו לומדים את הסיפורים של רבנו, את התורות של הצדיקים, כדי לדעת איך לעבור בשלום את הזמן הזה עד הייחוד השלם, שזה הגאולה. החשוב ביותר זה שאנחנו נדע הלכה למעשה, איך אנחנו סובלים את המציאות הזאת, ומה אנחנו צריכים לעשות כדי לתקן במציאות הזאת. אומר רבנו, אז צער אחד יש ללב, מחמת שהוא רחוק מהמקום שלו, כי באמת המקום האמיתי של הלב זה באחדות עם המעיין. כך זה היה, וכך זה גם יהיה לעתיד לבוא לנצח נצחים. אבל כרגע אין את האחדות הזאת. וכשאין את האחדות הזאת, הלב יש לו צער מהריחוק הזה מהמעיין. אבל רבנו אומר, אבל יש לו עוד צער אחד. והצער השני זה שיש את החמה. יש, רבנו מכניס עכשיו יסוד חדש בתוך הסיפור. יש את החמה, זה השמש. והשמש שורפת את הלב. והלב יש לו צער גדול מאוד מחמת מה שהשמש מכה אותו. ולפעמים באה הציפור ומגנה עליו. אבל קודם כל צריך להבין למה רבנו מרמז בעניין השמש והחמה. אומר רבנו פה, זה מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות. בגלל הריחוק בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, יש רשות ליצר הרע לצער אותנו ולנסות אותנו באין ספור ניסיונות וקשיים. וכל זה, מה כל כוח היצר הרע? החמה מרמזת על היצר הרע שמכה באדם. שמכה בלב של העולם, זה מכה בנו, מכה באדם. ומה הכוח? מאיפה היצר הרע יכול לצער אותנו, להעמיד אותנו בניסיונות, לפעמים גם להכשיל אותנו במה שהוא מכשיל אותנו. מאיפה יש לו את הכוח? אומר רבנו, רק מחמת הריחוק בין הלב ובין המעיין. ורבנו מרמז בזה נקודה מאוד עמוקה. ככל שהאדם זוכה יותר להתחברות, גם מה שאפשר להשיג בעולם הזה. לעתיד לבוא תהיה התחברות שלמה בין בין הלב ובין המעיין, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. וגם צדיקים גדולים מאוד הצליחו להשיג בחינות, לא שלמות כמו שהיא לעתיד לבוא, אבל מה שאפשר במציאות הזאת הם השיגו שלמות גדולה. אבל כל עוד לא השגנו את החיבור בין הלב והמעיין, זאת אומרת הלב שלנו לא מחובר עדיין עם הקדוש ברוך הוא בשלמות, מזה כל הכוח היצר רע לנסות אותנו, להכשיל אותנו ולצייר אותנו. מדוע? כי היצר הרע לא יכול לצער או להכשיל בן אדם ברגע שהוא מחובר עם הקדוש ברוך הוא. כל כוח היצר הרע נובע באותו רגע שאנחנו בהסתרה מהקדוש ברוך הוא. אנחנו יכולים לראות את זה במציאות שלנו. לפעמים מאיר בנו אור השם. אדם מרגיש את זה. זה נקרא שיש חיבור בין הלב והמעיין. מאיר בנו אור השם. כשמאיר בנו אור השם, שום יצר רע בעולם לא מעניין אותנו. באותו רגע לא מעניין אותנו לא תאוות ולא מידות רעות. מדוע? אנחנו נמצאים בגן עדן. אדם בגן עדן, אין לו שום יצר רע שבאותו רגע שהוא נמצא בגן עדן. אבל, מכיוון שנראה את זה בהמשך, בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה דווקא את הריחוק, את העבודה הזאת שלנו מתוך הריחוק, אז מדי פעם בפעם, הוא לוקח אותנו לביקור בגן עדן. מה זה הביקור בגן עדן? מאיר, המעיין מאיר ללב. כשהמעיין מאיר ללב, אז אדם מרגיש הכי טוב בעולם. אבל, בעולם הזה אי אפשר שזה יהיה באופן תמידי, ואז פתאום יורד הסתרה, פתאום יורדת הפסקה.
הלב לא מרגיש את המעיין. וברגע שהלב לא מרגיש את המעיין, אז אנחנו מרגישים ריחוק, פירוד מהקדוש ברוך הוא. איך זה מתגלה אצלנו? פתאום הדעת נופלת לקטנות, הלב מצומצם, עצבות, פחדים, כעסים. זה, כל זה סימנים, סימנים לפירוד שבין הלב ובין המעיין. ברגע שיש את המציאות הזאת, מיד החמה מופיעה. מתחילה להקות באדם. מה זה? היצר מתחיל להקות באדם ברגע שהוא בריחוק מהקדוש ברוך הוא. יש כמה וכמה בחינות בדרך שהיצר הרע מכה באדם. יש בזה כמה וכמה בחינות. נראה שלוש בחינות כלליות בעבודה. אנחנו עכשיו אומרים, עכשיו שיחה בבחינת דעת האויב. לומדים להכיר את דרכיו של היצר הרע, זה נקרא עכשיו ידיעות מודיעיניות. איך עובד היצר הרע איתנו? אז זה שלוש בחינות כלליות יש בעבודה. ברגע שיש לו את הרשות להקות, זאת אומרת, אנחנו אמרנו, יש פירוד בינינו לבין בין המעיין, לא מרגישים את האור האלוקי בתוכנו. הבחינה הראשונה, בא היצר הרע, רוצה להפיל את האדם בתאוות גשמיות של העולם הזה. אז פתאום האדם מתחיל לאכול, לשתות, גלידות וכן הלאה, וכמובן שממון, והעיקר מה שהוא רוצה להביא את כולנו לתאווה הידועה, לפגם הברית. זה בחינה אחת, זה בחינה ראשונה בעבודת היצר הרע. זה נקרא שהחמה מציירת את הלב, שורפת את הלב, שורפת את הלב בתאוות של העולם הזה. לכן אומר הזוהר הקדוש שהתאווה הידועה זה מנורה, זה מדורה, מדורה. כתוב בזוהר הקדוש מדורה של 70 שמשות. זה, מי יכול להחזיק מעמד במדורה של 70 שמשות? אז כמה זה כל שמש? אתם יודעים, מישהו למד פעם בשיעורי פיזיקה, כמה זה כל שמש? אז מן הסתם, גם אם ראינו את זה, אנחנו לא הולכים לזכור את זה, אבל הרב ולנד שליטה כן זוכר את זה, אז הוא הביא מהספרים שכל שמש זה 50 מיליון מעלות צלסיוס. 70 שמשות זה 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס. אז כל אדם נשרף בכל יום ב-3.5 מיליארד מעלות צלסיוס של התאווה הידועה. אז הרב אמר, אני יכול לעמוד בכזה שמש, בכזה מדורה, המדורה הזאת צריכה לשרוף את כל העולם. אמר, באמת אי אפשר לעמוד כנגד המדורה הזאת. רק מכיוון שהמדורה הזאת זה אש, כדי להינצל מהאש הזאת, האדם חייב ללכת ולחפש אש שעומדת כנגד האש הזאת. מה זה האש שעומדת כנגד זה? האש שלי תוקעת עד ביאת המשיח. אדם חייב לנסוע לאומן. ולצעוק שמה, הבנו, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל יש 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס מחוץ לציוד שלך. זה רק יוצאים מהציוד, 3.5 מיליארד. אז תכליל אותי באש שלך. כי האש של הצדיק זה אש שהיא כולה קודש. אז היא יכולה להילחם בתוכנו, להאיר בתוכנו איזה אש כנגד אש. אש מחבא אש, לא מים מחבים אש. זה אש מחבא אש. האש של הצדיק, שזה מבהיר את הלב שלנו, לאהבת השם, לראת השם, להתקרב לקדוש ברוך הוא, אז זה עומד כנגד זה. אז הבחינה הראשונה שהלב נלחם כנגד האדם, זה בתאוות הגשמיות שלו, בתאוות הגשמיות. ובאמת, כל אדם שיש לו קצת דעת, הוא יודע שכמה כל התאוות של העולם הזה, הן רק מורידות את האדם. כמובן שיש מידה, יש מידה שגם התורה אומרת לנו שהיא צריכה להיות בעולם הזה. אדם, אם ניקח תאוות אכילה, אדם צריך לאכול כדי לחיות בעולם הזה. מה שאדם משתמש בתאוות לצורך הקיום, לצורך בניית העולם, ודאי שזה דבר חיובי ואדרבה. אפילו יש בזה מצווה וקדושה בדבר. הנקודה של התאוות זה לא עצם המציאות של התאווה. עצם המציאות של התאווה זה בריאת האדם. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. המלחמה כנגד התאוות היא מלחמה אחרת. מי שולט על מי? האם השכל והדעת שלנו שולטים על הבערה של התאוות בלב, או שהבערה של התאוות בלב שולטים על הדעת? צריך לדעת, פה זה המלחמה בבחינה הזאת כנגד החמה. כי אדרבה, אם ניקח, אנחנו מצד הלשון נקייה, אז אנחנו לוקחים דוגמה את העניין של תאוות אכילה. יש מקומות שלאכול זה מצווה. זה לא רק שזה לא עבירה, לאכול ולאכול טוב זה מצווה. כגון, הדוגמה הכי ידועה זה סעודות שבת. אדרבה, יש מצווה ליהנות מהאכילה ולאכול טוב ולהכין תבשילים טובים. זה התורה מלמדת אותנו שעיקר המלחמה כנגד התאוות זה לא דורשים מאיתנו שלא יהיה מציאות של תאוות.
יש צדיקים מאוד גדולים, עבודה של צדיקים גדולים, אשרי מי שזוכה ללכת בדרך הזאת. אבל רוב העולם, הקדוש ברוך הוא לא אומר לנו שלא יהיה שום תאווה, אלא ההתגברות על התאוות, התורה, הקדוש ברוך הוא, הצדיקים מלמדים אותנו שאנחנו נשלוט על התאוות, לא התאוות ישלטו עלינו, וזה נקרא תיקון התאוות בבחינה הזאת. ומה זה נקרא לשלוט? שהאדם יודע, אני מנהיג את עצמי ולא איזשהו כוחות פנימיים, פראים בתוכי, מנהיגים אותי, שולחים אותי, ואנחנו יודעים, כל אחד מאיתנו מן הסתם יותר או פחות חווה את זה, שברגע האש, ברגע שהאש הפנימית מתחילה לבעור בתוכנו ושולטת עלינו, אדם קם בבוקר, הוא לא יודע איפה הוא ימצא את עצמו עוד שעתיים. הוא יכול למצוא את עצמו בצד השני של כדור הארץ. ככה זה הולך היום. היום זה הכל שיגונות. צריך לדעת שזה הדבר הראשון, המלחמה הראשונה שלנו היום, צריך לדעת שאדם, עד שאדם לא יודע את זה, אז הוא חושב, התאוות, זה סוג של ענה, זה לא סוג של ענה. היום זה מלחמה לחיים ולמוות. זה ממש בא כפשוטו להרוג את הבן אדם. לא בא, היצר הרע, סמך מהם היום לא מוותר פחות מזה. הולך עד הסוף. ומי ששומע קצת, מן הסתם כולם שומעים, מה שקורה בעולם, זה רואים שהיצר הרע רוצה להרוג את הבן אדם, להרוס אותו לגמרי. זה, וזה התאוות אכילה, זה התאוות הממון, וזה התאווה ידועה. רוצה להרוס את כל החיים של הבן אדם. אז אנחנו נדע שמתעורר את התאווה, שאדם לא חושב שזה חבר עכשיו, מישהו בא להציע לו משהו טוב. לא, באו להציע לך רעל. רק מה, זה עטוף באיזה טיפה של דבש. אבל זה בא להרוג אותך. זה הבחינה הראשונה של הרדיפה. לכן, כנגד זה, מה אפשר לעשות כנגד זה? כנגד זה, למרות שידוע שבאמת זה קשה, אבל עם כל זה צריך לדעת בכוחנו לעמוד כנגד הניסיונות האלה. מה אנחנו צריכים לעשות? הדבר הראשון, הכלי נשק הראשון שיש לנו כנגד התגברות התאוות, וידוע שלפני הגאולה יש התגברות וניסיונות עצומים לכל אחד בכל אתר, הדבר הראשון כנגד התאוות, הכלי נשק הראשון זה לדעת לדבר עם הקדוש ברוך הוא. הדיבור עם הקדוש ברוך הוא זה פצצות אטום כנגד הסמך מם. אדם רואה, מתגברים עליו בלבולים, קח את הבלבולים האלה ותהפוך את כל זה לדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. מה לדבר איתו? תגיד לו, השם תציל אותי, אני לא רוצה את זה. תלחם בדיבורים. הדיבור שלנו צריך לדעת יותר חזק מכוח התאוות. ואם אדם יהיה עקשן, אפילו אם בדרך הוא יקשן כמה פעמים, אבל אם הוא יהיה עקשן, בסופו של דבר הדיבור ינצח. ינצח את היצרה. כי בכוח הדיבור, מה הדיבור פועל? הדיבור, כשאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, קוראים תהילים, תיקון הכללי, 18, כל דיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה? הוא מתחיל לעורר כל מילה. זה כלל גדול מאוד. כל מילה שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, מעורר את האור ואת הכוח של הנשמה האלוקית שבתוכנו, לאט לאט, מדיבור לדיבור, היא מתעצמת, היא מתחזקת. עד שיום אחד, הנשמה האלוקית נותנת כוח לאדם בעצמו להתגבר על כל התאוות. לכן, אף על פי שלא נראה את זה בדרך, כי הרבה פעמים יש מצבים שאדם לא רואה את הפעולה של זה, אבל צריך לדעת כלל גדול מאוד, והרבה מאוד מעידים על זה. מי שעקשן בדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, יום אחד הוא יראה איך הוא ניצח את היצר הרע. רק אל תתייאש, אפילו נלחס ושלום. עכשיו היצר הרע הפיל אותך, הכשיל אותך, אל תתפעל מזה. תקום על הרגליים, תמשיך לדבר עם הקדוש ברוך הוא. והדיבור הזה, מפעם לפעם, הוא מחזק את הנשמה האלוקית. הוא מחזק את הנשמה האלוקית, עד שבסופו של דבר היא תתגבר על כל הנפש הבהמית, על כל בחינות היצר הרע. רוצה לספר סיפור. הכרתי איזה יהודים, ידיד טוב שלי, כבר הרבה שנים. ולא עלינו, לא על כל ישראל, היה לו איזה ניסיון עצום ונורא, והוא נכשל, במקום מאוד מאוד לא טוב. הוא נכשל, לא טוב. כשקרה לו כל זה, אז הוא בא והוא כולו שבור, מרוסק לרסיסים וכן הלאה. אמרתי לו, ביר, מה שעכשיו דיברתי, אמרתי לו, את הדיבורים האלה, אמרתי לו, תדע לך, עכשיו הוא שבר אותך, ריסק אותך, אתה שוכב על הרצפה, והיה מציאות מאוד מאוד לא פשוטה, זה אני לא מספר, זה הייתה מציאות מאוד לא פשוטה. אמרתי לו, הוא ריסק אותך לרסיסים. תדע לך, עם כל זה שעכשיו אתה מרוסק לרסיסים, הדיבור שלך ינצח אותו. אז אמר לי, מה אני אעשה? אמרתי לו, אל תתייאש, תמשיך לדבר עם הקדוש ברוך הוא. למה אני מספר את זה? כי היום נפגשנו. אחרי כמה שבועות שלא ראינו אחד את השני, היום נפגשנו. הבן אדם הזה, ברוך השם, נמצא במקום אחר לגמרי. מי שיודע את הסיפור שלו ראה נס, נס גלוי. זה מי, זה מי,
יש, יש כזה מאמר בחזן, מיגרא רמא לבירא עמיקתא, אז בדור שלנו אומרים, מבירא עמיקתא לאיגרא רבא. הדור שלנו זה בדיוק הפוך. עד הדור שלנו ירדו לבורות. בדור שלנו, החידוש הגדול זה מאיזה בורות עולים לאיגרא רמא. זה, זה רבנו גילה הפוך, את, ה, את הדיבור הזה הפוך. אתה צריך לדעת, כל זה, כל זה בזכות מה? בזכות שהוא קיבל, הוא קיבל מה... לא היה לו כבר ברירה. הכל היה שבור, הכל היה ייאוש, כבר לא היה שום דבר, אבל זה לא היה לו ברירה, אז הוא ימין לרבנו. הוא אמר, או שאני מתאבד או שאני מאמין לרבנו. טוב, אני מעדיף לזה, מעדיף להאמין לרבנו. ובזכות הדיבורים האלה, ממש יצא מבורות נוראים לאיגרא רמא. ועד רבה, בזכות זה שהוא יצא, אז גם ישלמו לו, יהיה לו גם שכר גדול על עצם הירידה. בגלל שהוא יצא. ברגע שאדם יצא מבורות, אז גם יהיה לו שכר גדול מאוד על הנקודה הזאת. אז זה הבחינה הראשונה של החמה שמכה את הלב, שזה היצר הרע שמכה בנו. אבל צריך לדעת, עכשיו יש עוד בחינה. בחינה נוספת זה, גם כשאדם, כשאדם זוכה ללכת עם תפילות, התבודדות, הוא מתחבר עם רבנו, וגם הזמן גם כן מאוד עוזר, גם הגיל. יש אנשים שמאוד עצובים שמתבגרים, אבל צריך לדעת, זה רבי נתן כותב, שבאמת בקדושה, אז השמחה הכי גדולה של האדם שהוא מתבגר. למה? כשאדם מתבגר, גם השנים, גם מצד השנים עצמם, הם מחלישים את כוח היצר הרע הגשמי. אז, אז אדם שכל החיים שלו נלחם עם היצר הרע הגשמי, אז הוא מגיע לגיל 40, 50, 60, 70, אז הוא מתחיל לשמוח, הוא מתחיל להרגיש שהוא הגיע לעולם החירות. מסכן, מגיל 20 עד גיל 60 רדפו אחריו 40 שנה. סוף וסוף, כולם אומרים לו, וואה, אתה כבר אדם מבוגר. הוא אומר בלב, אני לא מוכן לחזור לילדות, לא מוכן לחזור. תתן לי עכשיו 30 שנה אחרונית, לא מוכן, כבר לא מוכן. פה זה עולם החירות. למה? כי הגיל עוזר לאדם קצת להשתחרר. כמובן, אם אדם לא עושה עבודה, זה לא עוזר לאדם. אבל אם אדם צוחה להתבודד ולבקש מהשם, להתקשר עם הצדיק, לאט לאט, לפעמים זה גם בגיל יותר צעיר. לפעמים אם לא מצליחים בגיל צעיר, זה בגיל יותר מבוגר. אבל לאט לאט האדם משתחרר מהתאוות הגשמיות. פתאום הוא מרגיש, הוא פחות צריך את, את הגשמיות של העולם. אבל צריך לדעת, אז מגיע, היצר הרע, הוא לא הולך לישון, וגם לא מתייש. אנחנו כבר אמרנו כמה פעמים, שהחסיד ברסלב הראשון בעולם זה הסמך מם בעצמו. אין אחד כמו שמקיים, אין שום יאוש בעולם כלל. כמה שצועקים עליו, מבזים אותו, מדברים עליו, ממש, זה לא נקרא לשון הרע, מותר לדבר כנגדו. מה שמדברים עליו, נראה לך שהוא הלך, הוא נפגע, נראה לך שהוא נעלב. אמרת, ברוך השם שהוא נעלב, הלך קצת, הלך לאיזשהו מקום, שילך, שיעזוב אותי. אתה רואה, אתה חושב שהוא עזב אותך, אתה רואה שהוא בסך הכל הלך לנוח קצת, הוא בכלל לא התפעל מכל מה שביזינו אותו, הלך לנוח, אחרי יום יומיים, שלושה ימים, הוא חוזר אלינו עם כוחות, כולו רענן, מחודש, מלחמה חדשה. צריך לדעת שגם אפילו כשאדם יוצא מהתאוות הגשמיות, הוא לא התייאש. הוא לא מתייאש. עכשיו יש לו בחינה יותר גבוהה. ורבנו אומר, ובאמת הבחינה היותר גבוהה של היצר רע, זה נקרא יצר רע רוחני. יצר רע רוחני, אומר רבנו בתורה א', בליקוטי מוהר"ן, היצר הרע רוחני מתחפש למצוות. מתחפש למצוות. מה הכוונה? הוא בא עם דברי תורה לאדם, ובעיקר איפה הוא רוצה להכשיל אותנו, בעיקר בעניין של גאווה וכבוד. זה הבחינה הרוחנית של היצר רע. כשהוא רואה שבן אדם יצא קצת מהתאוות הגשמיות, הראשון שבא ואומר לו, מגיע לך צלש, זה הסמך מם בעצמו. הוא אומר, תראה, אשריך, איך זכית לי... הוא אומר, אשריך שזכית להתגבר על היצר הרע. היצר הרע בעצמו אומר את זה לאדם. עכשיו, ספק אם בחולון והסביבה של חולון יש צדיק כמוך. אשרי העיר חולון שיש לה כזה צדיק. זה, אם הם היו יודעים, אל תלך, היצר הרע אומר לאדם, אל תלך לפרסם את זה בכל מקום. אבל אם חולון היו יודעים איזה צדיק יש בתוכם, תדע לך, היו מבאים, כל יום היו באים ובקשים לך קבית לך. היית צריך לעשות פדיונות לכל חולון. טוב, אתה חייב להישאר צדיק נסתר, אז תעשה פדיונות לכל האנשים בלי שהם ידעו. אתה, רק בעולם הבא ידעו ממך. הוא מכניס בנו עניינים של כבוד, של גאווה, היצר הרע, מכניס בנו. זה הבחינה השנייה. הבן אומר שכבוד ביצר הרע של תאוות גשמיות, היצר הרע במפורש, אומר, בא לה, אומר לאדם, תשמע, לך תעשה עבירה. אבל ביצר הרע רוחני, הוא לא אומר לאדם, לך תעשה עבירה. הוא אומר לאדם, לך תעשה מצווה. מה המצווה?
תראה, אתה חייב קצת לפרסם את עצמך, זה שאתה מפרסם את עצמך, אתה לא עושה את זה בשביל הכבוד שלך, אתה עושה את זה בשביל טובת הכלל. אתה יכול עכשיו להפוך את כל נשמות ישראל. אל תישאר בזה, בעצנה הלכת עם השם אלוקיך, אחרת לא ידעו ממך. הוא מכניס בנו, הוא מכניס בנו את כל העניין של הכבוד והגאווה. וצריך לדעת, הוא באמת יותר קשה, הבירור והעבודה עם יצרה של הכבוד והגאווה, יותר קשה מהיצרה של התאוות הגשמיות. מדוע זה יותר קשה? כי פה יש את הרמומיות הנחש. הוא לא בא לבן אדם ואומר שזה עבירה, הוא בא ואומר לאדם זה מצווה. זה מצווה שקצת יתגאה וכן הלאה. איך אנחנו יכולים לזהות, אולי זכינו כבר לתקן לגמרי את הגאווה והכבוד, אף על פי שמצד סברה, אנחנו צריכים להגיד שבוודאי עוד לא זכינו לתקן את זה, אבל איך אנחנו יכולים לזהות, איך אדם יכול לזהות שעדיין יש לו רצון לכבוד ויש לו גאווה? סימן, סימן לדבר. איך הוא יכול? יש, הזכרנו קודם את הספר שערי קדושה, זה שרבנו חיים ויטל, הזכרנו קודם את מה שאמרנו בעניין המחצבים. בהמשך אותו פרק, כותב שם רבנו חיים ויטל, מעשה בחכם, חכם גדול, שרצה להצטרף לכת המתבודדים. בלשון רבנו חיים ויטל בספר שערי קדושה, כת המתבודדים, זה לא הכוונה לברסלב. ויש כמה מושגים לעניין המתבודדות. שם הוא מסביר, רבנו חיים ויטל, שכת המתבודדים זה הכוונה צדיקים גדולים מאוד, שהיו עושים כוונות וייחודים, והיו זוכים להשגות, השגות אלוקות, רוח הקודש, איזה בחינה אפילו של נבואה, בחינות של נבואה, וכן הלאה. זה נקרא כת המתבודדים. ספר שמה, רבנו חיים ויטל, מעשה בחכם שרצה להצטרף לכת המתבודדים. הוא בא למתבודד אחד ואמר לו, למד אותי את דרכי ההתבודדות. אמר לו המתבודד, לחכם, אמר לו, אני למד אותך בשמחה את זה. אבל לפני זה רק תענה לי על שאלה אחת. ואז אני אדע אם ראוי אתה שלמד אותך את דרכי ההתבודדות. אמר לו, מה שאלתך? אמר לו המתבודד לחכם. אמר לו, תאמר לי, אם יבוא אדם וישבח אותך בשבחים גדולים מאוד, ומיד אחרי זה יבוא בן אדם ויבזה אותך בביזיונות גדולים מאוד, האם הדבר שווה בעיניך ואין הבדל בין השבחים לבין הביזיונות? החכם היה איש אמת. הוא אמר למתבודד, אני אגיד לך את האמת, לא, זה לא שווה. אם ישבח אותי בן אדם, אני ארגיש שמחה. אם יבזה אותי בן אדם, אני ארגיש צער. זה לא שווה בעיניי. אמר לו המתבודד, אם כך, אינך ראוי להיכנס לדרכי ההתבודדות. לך, תרגיל את עצמך, שלא יהיה לך שום הבדל בין שבח לביזיון, ואז נוכל ללמד אותך את דרכי ההתבודדות. ככה, כל המעשה הזה, כותב רבנו חיים ויטל. מפה אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. יסוד מאוד גדול. שוודאי שאנחנו כולנו נמצאים בזה, שלא כל אחד ירגיש שהוא מתוסכל, זה כולנו נמצאים במקום הזה. אבל על כל פנים נדע, מפה נדע סימן עד מה קורה בתוך פנימיות שלנו. ברגע שאדם יש לו צער מביזיונות שמבזים אותו, סימן, הסימן שעדיין יש לנו הרבה יצרה של גאווה ושל כבוד. זה הסימן של הדבר. וכמה צריך, אומר רבנו חיים ויטל, כדי שאדם יוכל לצאת מהגאווה ומהכבוד, נכון שצריך להתפלל לזה. אל תביאני רגל גאווה, תציל אותי שאני לא אתגאה על אף אחד. נכון שאנחנו צריכים להתפלל. אבל כדי לתקן את זה בפנימיות הלב שלנו, אי אפשר אלא על ידי שאדם יקיים, מה שרבנו אומר בתורה עבר, ישמע ביזיונו אדום ואשתו. צריך לדעת, בעולם הזה, בהסתכלות של העולם הזה, אדם שומע ביזיון ושותק, איך העולם אומרים? איך קוראים לזה היום? פרייר. פרייר. באמת הוא פרייר. אתם יודעים מה זה פרייר? מה השורש של המילה פרייר? פרי, חופשי. אז בעולם זה יצא שזה מילה אחת שלא מוצלח. רבנו ניגש ישר לשורש המילה. הוא אומר, אתה רוצה להיות חופשי מהיצר הרע? ישמע ביזיונו אדום ואשתו. אין דבר שיותר מעלה את האדם, יותר נותן הצלחות לאדם בחיים, מאשר ישמע ביזיונו אדום ואשתו. עכשיו שמעת את הביזיון, נראה לך שאתה בעצם הפסדת. הפסדת, יצאת פרייר בדבר הזה, עבדו עליך וכן הלאה. יכול להיות שעכשיו, באותו רגע, בדלת אמות המצומצם של המקרה הזה, זה כן. אבל אומר רבנו, אתה יודע איזה שערים של ברכה ושפע נפתחו לך עכשיו ברגע הזה? לא תראה את זה עכשיו, אבל תחכה עוד קצת.
אדם שזוכה לקיים את זה, עוד מעט תראה שבעצם כל החיים שלו משתנים רק בגלל שהוא זכה לשתו. יש סיפור מאוד ידוע, היה אחד מגדולי ישראל, אז די חמד, כתב חיבר, סיפר, הוא כתב ספר, שרואים בספר גאונות עצומה, כל התורה כולה, וזה סדרת ספרים, כל התורה בשדה חמד, גאונות עצומה, כל חלקי התורה. איך הוא זכה לזה? אז יש סיפור מאוד ידוע על השדה חמד, שהוא סיפר, שהוא היה תלמיד ישיבה, בחור צעיר, בן 14-15. יש שם, לא משנה, סיפור שלם, מישהו הליל עליו עלילה, שהוא עשה מעשה מכוער מאוד, עם איזה משרתת גויה, משהו כזה, שאתה שם בזה. ודאי שזה היה שקר. כשהביאו אותו לראש הישיבה, עם המשרתת, השדה חמד באותו רגע ידע שהוא רק יגיד כמה מילים, הוא סותר את הכל, ויעיפו את הבחור הזה, אז הבחור עשה לו את זה. יעיפו אותו מהישיבה והוא יענש. הוא ידע שהוא יכול להוכיח את חפותו. הוא חשש מהפגיעה של הבחור שעשה לו את כל זה. העדיף השדה חמד לשתוק. ביזו אותו בביזיונות נוראים. בחור צעיר בישיבה, וזה, אתה צריך לזכור, זה לא הדור שלנו, זה הדור לפני 150 שנה, קל וחומר כמה הדבר היה ביזיון לשמוע כזה דבר. אז דרך אמת, ידע, אני יכול לסתור את כל הדבר ויענישו את הבחור הזה, אבל הוא עדיף לשתוק כדי שלא יעיף אותו מהישיבה את הבחור הזה. הוא אומר, אז דרך אמת, ביזו אותו לפני ראש הישיבה בביזיונות נוראים, והוא שתה. הוא אומר, באותו רגע, ככה הוא מספר, באותו רגע, נפתחו לי כל מעיינות החוכמה של התורה. אז זה שאני בחרתי לשתוק, על השתיקה הזאת. אז זה צריך לדעת שזה עבודה גדולה מאוד. הנקודה הזאת זה עבודה מאוד גדולה. אמרנו, לפני כמה שבועות הזכרנו, איזה עצה שתעזור בזה. זה עצה לעזור בזה. שברגע שמקללים בן אדם, ברגע שמקללים בן אדם, צריך לדעת מה זה הכללות האלה, הביזיונות האלה. הכללות האלה והביזיונות האלה, בעולם האצילות משפחים את הבן אדם. עכשיו, למשל, מישהו בא וביזה אותך, אז תדע לך, בדיוק עכשיו שיפחו אותך בעולם האצילות. רגע, אם שיפחו אותי בעולם האצילות, אז למה מבזים אותי פה? זה בעיה של הדרך. יש דרך. בין עולם האצילות לעולם שלנו יש ארבע עולמות. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. האותיות, הם יורדים, האותיות של השבח, הם נמצאים בעולם האצילות, הם יורדים. דרך ארוכה. מה קורה בדרך? האותיות התבלבלו. הם הגיעו לאיזה בן אדם, הוא קיבל אותם בבלבול. אז הוא עכשיו חושב שהוא צריך לבזות אותך. אז הוא מבזה אותך. אבל תדע כלל גדול, ביזו אותך, עכשיו ביזו אותך בעולם הזה, שיפחו אותך בעולם האצילות. תמיד תזכור את הנקודה הזאת. אם משפחים אותך בעולם הזה, אתה לא יודע מה אמרו לך בעולם האצילות. יכול להיות ששיפחו אותך באמת, אבל גם יכול להיות שביזו אותך, אתה לא יכול לדעת. זה אי אפשר לדעת. אבל מה שאתה כן יודע בוודאות, אם ביזו אותך פה, בוודאי שיפחו אותך שם. אם האישה מבזה? מה? כל שקל. לא כתוב, לא כתוב. אז כל יום משבחים את האדם. מכאן ראיה, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. כל יום משבחים אותנו. זה הרבה קל וחומר יש בזה. כל שכן, שזה השבחים הכי גדולים. אז זה צריך לדעת. כשאנחנו שומעים דבר שמבזים אותנו, בוודאי אנחנו אומרים את זה בשיחה, זה מאוד קל להגיד את זה. זה גם, ברוך השם, אפשר קצת לחייך על זה. אבל בוודאי שביום יום זה עבודה של עשרות שנים. עשרות שנים אדם צריך לעבוד על הנקודה הזאת, עד שיזכה שלא יהיה לו הבדל בין שבח לביזיון, צריך לדעת, זה עבודה של הרבה הרבה שנים. ככה הצדיקים אומרים שזה מה שדוד המלך אמר, שיביתי השם לנגדי תמיד. מה זה שיביתי? שווה אצלי השבח והביזיון. תמיד ראיתי את השם, גם בשבח גם בביזיון ראיתי את השם. זה שיביתי השם לנגדי תמיד, אחד הפירושים על הדבר הזה. אבל באמת להגיע לשלמות, זה ודאי שזה מדרגה מאוד גבוהה, אבל צריך לדעת שעצם העובדה שאדם משתדל בזה, עצם ההשתדלות בדבר, זה כבר מעלה מאוד גדולה. אפילו, בוודאי שאנחנו לא יכולים להצליח בכל פעם, זה מדרגה של צדיקים גדולים מאוד, אבל בשמיים מסתכלים על ההשתדלות של הבן אדם. כשהקדוש ברוך הוא רואה בן אדם משתדל לקיים את זה, מצליח לא מצליח זה עוד עניין,
עצם ההשתדלות, צריך לדעת, זה עושה לקדוש ברוך הוא נחת רוח מאוד מאוד גדולה. אפילו אדם עכשיו התפלל על זה והשתדל, שמע ביזיון, לא שתק. לא שתק, לא, ענה, הרביץ, הרג, לא משנה. אבל הוא בתוך מלחמה להשתדל, זה כבר עושה תיקון מאוד גדול, ועושה תיקון מאוד גדול ב- למעלה. וזה הבחינה השנייה של החמה, שרודפת אחרי הלב של האדם, זה במידות הרוחניות, שבעיקר בעיקר זה גאווה וכבוד. עוד דבר, זה נקרא, קוראים לזה האח של הכבוד. יש, לכבוד יש אח, יש, משפחה שלמה המידות האלה. יש לו אח. האח של הכבוד זה הקנאה. הקנאה זה גם מידה מאוד מאוד, מידה מאוד מאוד מקולקלת. אם נשים לב, מאוד קשה לשים לנו, מאוד קשה לשים לב, להבחין בתוכנו את הנקודה של הכבוד וגם את הנקודה של הקנאה. האדם צריך להתפלל שהשם יאיר עיניו. וכמה פעמים שהשם יאיר את עינינו, אז האדם פתאום שומע, מספרים לו, אתה יודע, פלון הצליח בזה וזה, וזה חבר טוב שלו. והוא אומר, ברוך השם, אני שמח שהוא הצליח. אבל בלב, צביטה קטנה, לא גדולה. קטנה, זו צביטה קטנה. לפני חודש היינו אצל הרב, אצל הרב אילן, אז הוא אמר, הוא מסע כמה שיחות. אז אחת השיחות שהוא אמר, אמר, עיקר עיכוב הגאולה זה על הצביטות הקטנות האלה. זאת אומרת, כמה זה מעקב את הגאולה, הקנאה של אחד בשני, הדבר הזה. לכן, אדם, אנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא, תאיר לנו את העיניים בכבוד, בקנאה. מיד ששומעים הצלחה של מישהו, להתבונן אם לא נצבט לנו הלב. נצבט לנו הלב, להגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי, תרחם עליי, אני עושה תשובה, תעזור לי לא לקנא. באמת כל הקנאה זה שטות, אבל בכל אופן זה יצרה, זה נקרא יצרה רוחני, שמאוד מאוד קשה לברר אותו, מאוד קשה לראות אותו. זה יותר גבוה מהגאווה? מה? לעבוד על זה, זה יותר קשה מהגאווה? זה, אז אמרנו, הם אחים. אתה שואל מי האח הבכור? זה הם אחים, הם אחים. הכבוד, הכבוד, הגאווה והקנאה, זה הם אחים. לכאורה זה אותו שורש, לא? כן, זה אותו שורש, ודאי. ודאי, ודאי, זה אותו שורש. הרב, אם אפשר שהשיעור יהיה ללו נשמת צילה בתדה, היום פקודת של אדם. ללו נשמת צילה בתדה, ספר עם בטוב, מלבן. זה... אדם שעכשיו הצליח להיות אה, הצליח בהדרמה, אין לו שום קינה. זה ודאי, ודאי. ודאי, זה אותו שורש, ודאי. זה ודאי שזה אותו שורש. ודאי. שאלות רק בסוף השיעור, הרב עונה על הכל בסוף השיעור. אז זה ודאי כן, ודאי שזה הכל בא מאותו שורש. הבחינה, זה הבחינה השנייה. הבחינה השלישית היא כבר בחינה קצת יותר גבוהה, עוד יותר גבוהה ועוד יותר רוחנית. זה כבר לא מידות ולא תאוות, זה נקרא שיחת הנפש. כמו שאנחנו מדברים אחד עם השני, גם הנשמה שלנו מדברת. פנימיות, הלב שלנו מדבר. ויש כזאת שיחה בין הנפש של האדם לבין הקדוש ברוך הוא. הרי כל המציאות, אמרנו, כל המציאות, הלב רחוק מהמעיין. הלב שלנו רחוק מהאור של הקדוש ברוך הוא. יש מציאות שהלב של האדם, אז זה יצרה מאוד מאוד רוחני, שהלב של האדם מתחיל לריב עם הקדוש ברוך הוא. על מה הוא רב עם הקדוש ברוך הוא? על עצם הריחוק עצמו. עצם העובדה שאנחנו מרגישים את הריחוק מהקדוש ברוך הוא, על זה בעצמו אנחנו רבים עם הקדוש ברוך הוא. וצריך לדעת שיש כזה דבר, וזה מאוד מאוד פנימי. לכן, הזכרנו את זה בעבר, הרב דסלר כותב בספר מכתב מאליהו, שכל כעס שיש לאדם בעולם הזה, כל עצבות שיש לאדם בעולם הזה, בשורש הפנימי הנפש רבה עם הקדוש ברוך הוא. מה המריבה של הנפש עם הקדוש ברוך הוא? האדם בפנימיות הלב שלו זוכר, בזיכרון לא מודע, בתת מודע שלנו או בעל מודע שלנו, יש זיכרון שאנחנו יודעים כמה טוב להיות עם הקדוש ברוך הוא. כי כולנו היינו שם, כולנו היינו בטוב עם השם. והקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה, שלח אותנו לגלות, להסתרה, לכל הריחוק הזה, לכל הצער הזה. ואז הנפש מתחילה להתווכח עם הקדוש ברוך הוא, על מה ולמה שלחת אותי לפה. ובאמת, מצד השכל אנחנו מבינים, אם הקדוש ברוך הוא שלח אותנו, ועדה שיש בזה טובה גדולה מאוד, טובה נצחית, והכל יתהפך לטובה. אבל עכשיו שאנחנו בתוך ההסתרה, וזה מה שהוא שאל קודם, שאנחנו בתוך ההסתרה, הנפש רבה עם הקדוש ברוך הוא. לא מסכימה עם עצם הריחוק הזה, כי הריחוק הזה מאוד, מאוד מצייר את הנשמה של האדם.
על מה ולמה אני נמצא בקצה אחד של העולם, ואתה נמצא בקצה של השני של העולם, ואני לא יכול להתחבר איתך ולהתייחד איתך, שזה כל הפנימיות שלי, כל הרצון הפנימי שלי. יש סיפור, לפני הרבה זמן הזכרנו את הסיפור הזה, זה מובא בגמרא. סיפור, הגמרא מספרת על אחד ממלכי יהודה, קראו לו אמון. האמון הוא היה משושלת דוד המלך. מתי הוא היה? זה היה בערך כ-70-80 שנה לפני חורבן בית המקדש הראשון. אמון, קצת נזכיר את שנדע מה השושלת המשפחתית. סבא של אמון היה חזקיהו המלך. ועליו הגמרא אומרת על חזקיהו המלך שהיה ראוי להיות משיח. כי הוא בן אחרי בן של דוד המלך. אז חזקיהו ראוי להיות משיח. הבן של חזקיהו זה מנשה. אמנם עשה הרבה עבירות, אבל הוא הבעל תשובה הכי גדול. עשה תשובה, 33 שנה, עשה תשובה עצומה. אז אמון זה הבן של מנשה. אמון בעצמו הוליד בן, קראו לו יושעיהו. יושעיהו גם היה מלך אחרי אמון, ועליו הגמרא מספרת שהיה צדיק כל כך גדול, שבתקופתו הייתה יכולה להיות גאולה והוא היה משיח. רק עם ישראל לא היה ראוי לזה. והוא חי, יושעיהו חי בתקופת ירמיהו הנביא. ירמיהו הנביא, במגילת איכה, שקראנו בתשעה באב, כונן על יושעיהו. כי המצרים, היה מלחמה עם המצרים והם הרגו אותו, את יושעיהו, מלך יהודה. וירמיהו הנביא כונן עליו. הוא אמר, עליו הוא כתב את הפסוק הידוע, רוח אפנו משיח השם נלכד בשחיתותם, ואנחנו אמרנו בצילו נכסה בגויים. אז ירמיהו הנביא ראה את גדולתו של יושעיהו, הוא ראה שהוא יכול להביא את הגאולה לעם ישראל, הוא ראוי להיות משיח. אז האמון נמצא במשפחה הזאת, הבן שלו ראוי להיות משיח, סבא שלו ראוי להיות משיח, אבא שלו זה הבעל תשובה הכי גדול. ברוך השם, משפחה טובה, שושלת יוחסין מאוד מאוד טובה. אומרת הגמרא, מספרת הגמרא סיפור נורא מאוד על אמון. אומרת הגמרא, אמון בא על אמו. אז אמו אמרה לו, הרי אין יצר רע בזה, זה צריך לדעת. צריך להבין, מבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שאין יצר רע לבין על אמו. זה הקדוש ברוך הוא, זה ביטל מן העולם. מתחילת בריאת העולם, ביטל את זה מן העולם. אז אמו אמרה לו, אין יצר רע, אין יצר רע בזה. מה אתה עושה? אז הוא אמר לה, אני לא עושה את זה מצד היצרה. אני עושה את זה אך ורק בשביל להרגיש את הקדוש ברוך הוא. זה, אמרנו פעם, שעבירה כזאת לשם שמיים, כנראה מבריאת העולם לא הייתה. עבירה כזאת לשם שמיים. מדוע? אם לפעמים אדם רוצה להרגיש את הקדוש ברוך הוא. אמרנו, יש מריבות, לפעמים הנפש רבה עם הקדוש ברוך הוא. אדם, יש מצב שאדם יעשה עבירות בגלל שהוא רוצה להרגיש את הקדוש ברוך הוא. אבל אדם, כמו שאמרנו קודם, לא פרייר. הוא רוצה להרגיש את הקדוש ברוך הוא, ייקח עבירה, וכך עבירה שהוא נהנה ממנה, לפחות שהוא ייהנה ממנה. אומר, אני גם ירגיש את הקדוש ברוך הוא, אני גם ייהנה מזה. לפחות הוא לוקח עבירה כזאת. אמון, שימו לב, איזה צדיק היה אמון. עד כמה הוא רצה לעשות את זה, להכניס את הקדוש ברוך הוא לשם שמיים, אומר לי, אמו, אם אני אקח איזה עבירה אחרת, אני ייהנה ממנה. אז זה לא יהיה לשם שמיים. זה לא יהיה רק בשביל להרגיש את הקדוש ברוך הוא. זה יהיה מעורב, קצת להרגיש את הקדוש ברוך הוא, קצת להנאה שלי. אני כל כך רוצה להרגיש את הקדוש ברוך הוא, אני לוקח עבירה שאין לי שום ענה בה, אין לי יצר רע בה, אך ורק בשביל להרגיש. זו העבירה מאוד מאוד נקייה לשם שמיים. זה ממש צריך לדעת, זה לא פשוט לזכות להגיע למדרגה כזאת. אבל שימו לב, הרי באמת לא מובן הסיפור הזה. הסיפור הזה מאוד לא מובן. הרי קודם כל, נשאל את השאלה, הוא מאמין בקדוש ברוך הוא או לא מאמין בקדוש ברוך הוא? זה אמונה במדרגה מאוד גבוהה בקדוש ברוך הוא. הוא מוכן, בשביל להרגיש את הקדוש ברוך הוא, הוא מוכן לעשות כזה דבר משונה ומוזר, הוא מוכן לעשות כזה דבר רק בשביל להרגיש אותו. זאת אומרת, קודם כל, אתה מאמין גדול מאוד בקדוש ברוך הוא. ומה? אבל אתה מגיע למצב כזה, שאתה עושה כזה עבירה בשביל להרגיש את הקדוש ברוך הוא. זה צריך, איך אמון הגיע לדבר הזה? הרי ודאי שאמון לא היה אדם פשוט. אם הוא הוליד הבן שלו ראוי להיות משיח, סבא שלו ראוי להיות משיח, זה ודאי שהוא לא אדם פשוט אמון. מה גורם לאמון להגיע למצב כזה שעושה כזה דבר? מה, לנסות להבין את הפנימיות שלו. זה נקרא, מה שאמרנו, זה המדרגה השלישית. נגיד את זה, כדי להבין את זה קצת לעומק, נאמין את זה על ידי משל. יש, לפעמים, ילד חוזר הביתה, הבית ספר, מהתלמוד תורה, ילד בן 7-8, חוזר הביתה. בדרך כלל שילד בא הביתה, ילדים באים הביתה אחרי יום שהם לא היו בבית, מה הדבר הכי הם רוצים לעשות?
לספר לאבא ואמא שלהם כל, את כל החוויות שעברו עליהם. יש להם בלב, הם צריכים להוציא את הכל. אתה יודע, הוא בא לספר, שיחקנו תופסת, והאברמי הרביץ לי, והרב צעק עליי, וצעק עליו. הוא חייב להוציא את הכל. אבל הילד הזה בא הביתה, בא הביתה, האבא ואמא היו בבית, שניהם היו בבית. רק האבא היה בפגישת עסקים חשובה, חצי מכדור הארץ הולך לעמוד על הפגישת עסקים. האמא הייתה במקום יותר חשוב מאבא, היא הייתה בשיחת פלאפון. בשיחת פלאפון אי אפשר להפסיק. זה ממש ביטול חוקי החיים היום להפסיק שיחת טלפון באמצע. הילד בא הביתה, הוא כולו רוצה לספר לאבא ולאמא את החוויות שלו. האמא אומרת לו, אתה לא רואה שאני בטלפון? אני כועסת עליו. אתה מפריע לי באמצע שיחת טלפון. עכשיו היא מדברת עם החברה, עם הדודה. החצי הראשון של כדור הארץ עומד על האבא, החצי השני עומד על האמא עכשיו, על השיחת טלפון הזאת. הרי הם הולכים לתקן את כדור הארץ, האבא והאמא עכשיו בשיחות האלה. אין להם זמן עכשיו לדבר עם הילד. מה השיחה יהיה? לדבר עם ילד בן 8-9, בשעה שעוסקים בדברים שעומדים ברומו של עולם. יכול להיות שהחברה שלה מספרת לה עכשיו איזה סמלה היא קנתה, או איזה טיול שהיא עשתה. איך אפשר לבטל כזאת שיחה? אז דוחים את הילד, דוחים את הילד, לא נותנים לו לדבר. הילד הוא מלא באור פנימי, הוא חייב להוציא את זה. הוא חייב להוציא את זה. מה, אבא, תקשיב. אבא אומר, אתה לא רואה, אתה לא רואה איזה שיחה חשובה אני מדבר עכשיו? אל תפריע. טוב, הוא הולך לאמא שלו, הוא אומר, אולי היא הפסיקה לדבר. הוא שומע את האמא מדברת, עדיין עם החברה שלה, על הסמלה שהחברה שלה קנתה. האמא כועסת עליו. אומרת לו, איך אתה מעיז להפריע לי? הוא חוזר לאבא, ככה, 3-4 פעמים, אבא, אמא, אבא, אמא. עכשיו, הוא ילד קטן, הוא לא מבין. אז הוא חייב לדבר. הוא רואה שהאבא ואמא לא מקשיבים. אז יש הרבה מצבים, מה יעשה? אתם יודעים מה? יש ילדים כאלה, אתם יודעים מה הם יעשו? יש כאלה ילדים. הוא שם לב שאבא שלו ואמא שלו הביאו לפני כמה שבועות אגרטל מאוד מאוד יקר מקריסטל, שמו את זה על השולחן בסלון. אז יש ילדים שיעלו על השולחן, לוקחים את האגרטל, צועקים אבא אמא, בום, שומרים את זה על הרצפה. למה? למה הוא עושה את זה? כל זה הוא עושה כדי שאבא שלו ואמא שלו יתייחסו אליו. הם לא מתייחסים אליו. הוא אומר, לא אכפת לי שיצעקו עליי, ירביצו לי, יענישו אותי, אבל יתייחסו אליי. הם לא מתעלמים ממני, ככה אני לא קיים. יבוא אבא שלי, יצעק עליי, לפחות אני ארגיש שאני קיים. זה משל, משל מאוד מהחיים שלנו. שצריך ללמוד מזה הרבה מאוד מהדבר הזה. אבל גם הנמשל הוא מאוד עמוק. כמו שהילד מרגיש כלפי ההורים כך, צריך, כולנו ילדים כלפי הקדוש ברוך הוא. אמר לי, לפני כמה שנים, יהודי, תלמיד חכם מאוד חשוב, שעוסק הרבה יש לו בית ספר לרפואת הנפש. אז הוא אמר לי דבר מאוד יפה, אמר לי יסוד. הוא אומר שהילד קטן, ילד קטן, אבא ואמא שלו זה הקדוש ברוך הוא. זה הקדוש ברוך הוא. אין לו מושגים, ילד קטן אין מושגים מה זה הקדוש ברוך הוא. אבא ואמא שלו זה הקדוש ברוך הוא. כשהוא גדל, אז הקדוש ברוך הוא זה אבא ואמא שלו. מה הכוונה? זה דבר עמוק. מה הכוונה? מה שהוא קיבל מאבא ואמא שלו, עכשיו הוא מרגיש שבדיוק זה הקדוש ברוך הוא. קשה לו לשנות את התפיסה שלו לגבי הקדוש ברוך הוא. מה שהיה, אם האבא היה כל הזמן כועס עליו, אז הקדוש ברוך הוא כל הזמן כועס עליו. אם האבא היה אדיש אליו, אז הקדוש ברוך הוא אדיש אליו. אז עכשיו, הבן אדם, אמרנו עכשיו, מה הנמשל? הנמשל הדבר. שאנחנו רוצים, כמו שהילד רוצה תשומת לב מאבא ואמא, אנחנו ילדים, אבל מי האבא שלנו? הקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים תשומת לב מהקדוש ברוך הוא. לפעמים אנחנו באים לקדוש ברוך הוא, באים, אומרים לו, תאיר לנו, תן לנו קצת חיות, תתגלה אלינו. לא משנה, אפילו קצת, אנחנו מעדיפים שזה יהיה בחסד, אבל רק אל תסתתר, רק שלא יהיה שתיקה רועמת כזאת, לא שומעים לך שום דבר, ואין חיבור. יש כזה מצב שבמצבי ההסתרת פנים, שאדם עובר, אז האדם מתחיל להתרעם על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. על מה ולמה אתה מעביר אותי את ההסתרה הזאת. ואז, כמו הילד הזה, שלוקח אגרטל ושובר את זה, על זה גם אנחנו לפעמים לוקחים אגרטל ושוברים את זה. זה הסוד של אמון. זה מה שאמון עשה. אמון אמר, הסתרת פנים כזאת היא גדולה. הנשמות שלנו לא יכולות לסבול את זה. לא יכולות לסבול את ההסתרה הזאת. הוא אמר, אני הולך לעשות את העבירה הכי משונה, הכי משוגעת בעולם, שאין לי שום דבר בה. אני לא רוצה את העבירה הזאת. אני עושה את זה בשביל מה? אני רוצה להרגיז אותך. כי אתה תתרגז עליי, לפחות תתחיל להתגלות אליי. לפחות אני אתחיל להרגיש קשר וקרבה איתך.
לא משנה, תיתן לי מכות, אבל אני ארגיש שאתה, שאני מחובר איתך. אז זה, זה כמובן, אצל המון, זה דבר לא מצוי אצלנו, כי אנחנו לא, למה זה לא מצוי אצלנו? כתוב בספרים, כי אנחנו לא במדרגה של המון, להיות בכאלה ויכוחים הקדוש ברוך הוא. אבל צריך לדעת שבדקות זה קיים אצלנו גם כן. לפעמים אנחנו מרגישים הסתרת פנים מהקדוש ברוך הוא, בכל מיני מצבים, בכל מיני מהלכים בחיים שלנו. אומר רבנו, בסיפור אחר בסיפורי מעשיות, אומר רבנו דבר נורא מאוד, אומר רבנו, למה האדם יהודי באמת נופל לתאוות העולם הזה? לא בגלל שהתאוות יותר חזקות, אנחנו יותר חזקים מהתאוות. אומר רבנו, למה? מכיוון שהאדם כועס בלב על הקדוש ברוך הוא, הוא באמת בפנימיות לבבו, אומר, אני הולך עכשיו לעשות תאוות בשביל להרגיז אותך. למה אתה מסתיר את הפנים? ופה יש עבודה מאוד גדולה. בנקודה הזאת יש עבודה מאוד גדולה. שאנחנו מרגישים, בכל מיני שלבים, אנחנו מרגישים הסתרה, צמצום, לא מרגישים את הקשר והקרבה לקדוש ברוך הוא. קודם כל צריך לדעת, זה מהלכי העולם. זה המהלכים של העולם שלנו. העולם שלנו עובר את המהלכים האלה. צריך לדעת, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. שלפעמים מאיר פנים, לפעמים מסתיר פנים, לפעמים יותר למעלה, לפעמים יותר למטה. זה לא קשור אלינו. צריך לדעת, זה ההנהגה שהקדוש ברוך הוא ככה מנהיג אותנו. אבל בזמן ההסתרה, בזמן הצמצום, האדם, באמת בפנימיות האדם, יש התחלה, אנחנו מתחילים להתרעם על הקדוש ברוך הוא. השם, למה אתה עושה את זה? עכשיו, לא נעים לנו כל כך, אנחנו, המון, הוא היה יותר, במדרגה רוחנית יותר גבוהה מאיתנו. מה הוא עשה? ישר הוא הלך אל הקדוש ברוך הוא. הוא לא הלך לתחנות בדרך, הוא לא הלך ללבושים של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. הלך ישר אל השורש, אמר, אני ישר מתווכח איתך. אין טעם שאני אתחיל לריב עם בני אדם. אני יודע, זה לא בני אדם, זה אתה. הרב דסר כותב, אנחנו רבים עם בני אדם. אנחנו מתחילים להתווכח עם בני אדם. אבל צריך לדעת שיש עבודה מאוד מאוד גבוהה, מאוד עמוקה, מאוד, שעושה תיקון גדול מאוד, שאדם מרגיש את הצער, את ההסתרה, את לפעמים זה ירידה, לפעמים זה צמצום, כל מיני בחינות, לדעת שברגע זה, ברגע זה, נכון, אני בצער, אני עובר כרגע מציאות לא נעימה בתוכי, אבל אם אני מחזיק באמונה, אני מצליח להחזיק באמונה בזמנים האלה, אין דבר שעושה נחת רוח יותר גדול לקדוש ברוך הוא, מעצם העובדה שאנחנו מחזיקים מעמד בזמני ההסתרה. אז אם האדם זוכה באותו רגע לחשוב את המחשבה הזאת, אומר כן, אני בצער, אני, לא הולך לי, לא הולך לי טוב, לא יודע, אני בא ללמוד, הראש סגור, אני בא להתבודד, אין דיבורים, אני בא לעשות שיחות חברים, אז הבינים מתבלבלות בתוכי, באתי הביתה, אולי אני אקבל איזה נחמה, אבל זה, עוד יותר הפכו עליי את העולם, אז בכל הכיוונים זה מתהפך עליי. אז יש זמנים כאלה, יש מצבים כאלה, בזמנים האלה, טבע האדם שהוא לא מצליח, אז טבע האדם שהוא נכנס לצער, נכנס לצמצום, אני כישלון, מה עובר עליי, איזה מין בן אדם אני, לא יודע, כל החברים שלי כבר אדמורים, ואני כזה לא מוצלח, וכן הלאה, כל מיני מחשבות שעוברות על האדם. באותו רגע, שאדם יחשוב מחשבה אחרת, מה המחשבה אחרת? אני בהסתרה, אני בצמצום, אבל אני משתדל, אני מתאמץ להחזיק פה באיזושהי נקודה של אמונה. זה שאני מתאמץ להחזיק בנקודה של אמונה בזמן ההסתרה, אין דבר שעושה לקדוש ברוך הוא נחת רוח יותר גדול ומשמח את הקדוש ברוך הוא יותר מזה שיהודי בזמן ההסתרה משתדל להחזיק באמונה. ומכיוון שזה כל כך משמח את הקדוש ברוך הוא ועושה לו נחת רוח, אם כך, לא אכפת לי כרגע שאני לא הצלחתי. אני מתחזק בשמחה, למה אני מתחזק בשמחה? כי אני משמח את הקדוש ברוך הוא. כי בגלל שזה עושה לקדוש ברוך הוא כזה נחת רוח, אז אני לא מסתכל על עצמי, אני מסתכל על הקדוש ברוך הוא. וברגע שאדם זוכה לשמוח בזה שהוא משמח את הקדוש ברוך הוא, ועושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא, אין עבודה יותר גבוהה מהדבר הזה. זה לדעת, 6,000 שנה הקדוש ברוך הוא ברא לזמני ההסתרה. עוד מעט זה ייגמר. אמרנו, יכול עוד 10 דקות, רבע שעה, יכול להיות גם יותר, אנחנו לא יודעים, זה ייגמר. אבל עכשיו יש 6,000 שנה, אנחנו בתוך 6,000 שנה, זה הנהגה של הסתרה, זה הנהגה של עבודה. צריך לדעת, העבודה שלנו בתוך ההסתרה, מה זה העבודה שלנו? מה שאדם יכול לעשות, להתחזק בדברים טובים, ודאי זה דבר גדול. אבל יסוד, השורש של העבודה שלנו בהסתרה זה, שאנחנו מתחזקים באמונה, מחפשים איך להתחזק באמונה בתוך זמן ההסתרה.
צריך לדעת, אין לקדוש ברוך הוא נחת רוח יותר גדול מזה שאנחנו בתוך המציאות הזאת מחפשים אותו, מדברים איתו, מבקשים איתו, מבקשים אותו. הולכים, לא הצלחנו, התבלבלנו, הולכים לאיזה חבר, הולכים לשמוע איזה שיעור, הולכים, משהו, פותחים ספר, מתחילים לדבר איתו. השם, תקרב אותי, תתגלה אליי. הוא מסתיר, עוד פעם. כל החיפוש הזה, זה הנחת רוח הכי גדול של הקדוש ברוך הוא. אז זה מעלה עצומה ונורא, שאין יותר גדולה ממנה, שאדם אומר לעצמו, אני כישלון. כן, כן, נכון, זה האמת. הוכיחו לי, הניסיון של החיים שלי באמת גילה לי, תשמע, אני אדם כישלון. החברים שלי שגדלתי הם כבר כולם, אחד פרופסור, אחד איש עסקים הכי גדול, אחד סגן ראש הממשלה, ואני מסתובב עוד פה ברחוב מבולבל, קושי יודע איפה צד ימין ואיפה צד שמאל. אני מוגדר לפי האמת ככישלון. הכישלון הזה, עולה ומחפש איזשהו חיבור עם הקדוש ברוך הוא. חפש איזו נקודה של התחזקות של אמונה. זה עצמו, אין יותר שמחה לקדוש ברוך הוא מהכישלון הזה, ממני. שאני מחפש את האמונה בכישלון. אז אני משמח, אני נכנס לשמחה, אני מאוד מאוד שמח מהנקודה הזאת, שאני יודע שאני משמח את הקדוש ברוך הוא. אז לא אכפת לי להיות כישלון, ומלבד זה שאני משמח את הקדוש ברוך הוא. מי שזוכה לשמח את עצמו בנקודה הזאת, אין מעלה יותר גדולה מהדבר הזה. אין, זה הדבר הכי גבוה שאדם זוכה, אומר, כן, אני כישלון, אבל אם אני יודע שהקדוש ברוך הוא שמח בזה, אז עכשיו אני שמח בזה. למה? כי לא אכפת לי ההצלחות שלי, אכפת לי זה שאני מצליח לשמח את הקדוש ברוך הוא. זה יותר גדול אצלי מהכל. אז לא אכפת לי להיות כישלון, ובלבד שאני שמח את הקדוש ברוך הוא. אבל מי אמר שבאמת זה משמח את הקדוש ברוך הוא? יש פה, יש פירוש, אנחנו לפני כמה שבועות קראנו את הפירוש הזה, אבל קודם כל צריך כל שבוע לקרוא את הפירוש הזה. מישהו אמר שהוא ידפיס את זה. אז עכשיו היום, אני לא זוכר מי אמר את זה, אבל מי שרוצה להתנדב ולהדפיס את זה, מה צריך לעשות כאלה סטיקרים קטנים עם ניילון, פשוט לתת לאנשים פעם ביום לקרוא את האור החיים הקדוש הזה. אור החיים הקדוש אומר בפרשת קורח, זה מי שרוצה לעשות את זה, פרק ט' ז', פסוק כ' ב'. אז האור החיים הקדוש, הוא דן בשאלה, שבשעה שהיה מחלוקת קורח ועדתו על משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אני הולך להשמיד את עם ישראל. משה רבנו מיד, שמע כזה דבר, מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו? למשה ואהרון, הרומו מתוך העדה ואכלם כרגע. תתרוממו מתוך העדה, אני מחלה אותם. מה עשו משה ואהרון? ויפלו על פנים. מה הכוונה? מה זה הרומו מתוך העדה? מה הקדוש ברוך הוא אמר להם הרומו? אתה רוצה, הקדוש ברוך הוא רוצה חס ושלום להשמיד, הוא צריך שמשה ואהרון יתרוממו מעל העדה? מה הכוונה? מה, ייווצר מהשם דבר? מה שאתה רוצה, אתה עושה. מה אתה צריך שמשה ואהרון יתרוממו מתוך העדה? מה, בשביל מה אמר להם את זה? ואתה רואה שמשה רבנו ואהרון שמעו את זה, מה הם עשו? במקום להתרומם, מה כתוב? ויפלו על פניהם. בדיוק עשו פעולה הפוכה. כתוב בספרים הקדושים, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה ואהרון, יש פה מידה דין קשה על עם ישראל, בגלל מחלוקת קורח. אני מבקש מכם, תתרוממו מתוך העדה. מה זה תתרוממו מתוך העדה? אתם, משה ואהרון, אתם כאלה צדיקים, כל הזמן אתם מחברים את עצמכם עם עם ישראל באהבה. כשאתם מחברים את עם ישראל, את עצמכם באהבה עם עם ישראל, אני לא יכול להשמיד את עם ישראל. כי אתם הקרובים אליי. אני יכול לפגוע בכם. אז אני מבקש לכם, תתרוממו מעל העדה. תתפרדו קצת מעל העדה. אל תתחברו איתם כל הזמן באהבה. שמעו את זה משה ואהרון, מה הם עשו? והפלו על פניהם, התחברו עוד יותר עם עם ישראל. לא נתנו לה, הם לא נתנו לקדוש ברוך הוא לפגוע בעם ישראל. זה הסוד של הצדיק. כי אם יש מישהו שאנחנו מאוד אוהבים, אנחנו, אפילו אם נכנס על האח שלו, על קרוב שלו, לא נעשה לו כלום, מהאהבה שלו. הקדוש ברוך הוא אוהב את הצדיק, משה רבנו, כולו קדושה. אז משה רבנו גילה את זה בהר סיני, אז הוא גילה את הסוד הזה. אז מיד, מה הוא עשה כל יום, ממתן תורה? כל יום היה אומר, הרי אני מחבר ומקשר את עצמי עם כל נשמות ישראל, ובפרט עם הכי גרועים. זו ההתקשרות של הצדיק. אנחנו מתקשרים עם הצדיק, הצדיק מתקשר איתנו. אז משה רבנו כתוב, ויפלו על פניהם, ויאמרו, אל אלוהי הרוחות לכל בשר, האיש אחד יחטא, ועל כל העדה תקצוף, מיד הם ימתיקו את הדין מעל עם ישראל. זה כתוב בפסוק. אז זה שואל אור החיים הקדוש שאלה. הוא אומר, מדוע משה פונה
ומשה ואהרון פונים פה אל הקדוש ברוך הוא בלשון כזאת, אל אלוקי הרוחות לכל בשר. למה הם לא אומרים בפשטות? השם, תסלח, האיש אחד יחטא על כל הידע תקצוף? למה העריכות הלשון הזאת? אל אלוקי הרוחות לכל בשר. מה רצו? ודאי שאם זה כתוב בתורה, ודאי שהייתה להם כוונה בזה. זה שואל אור החיים הקדוש. מה הייתה כוונתם בדבר הזה? אומר כמה תירוצים. אחד התירוצים אומר אור החיים הקדוש, תירוץ נפלא מאוד. אומר, עוד נתכוון לדבר לפניו, לפני הקדוש ברוך הוא, משה, דברי ריצוי המתקבל לפניו. על פי מה שקדם לו בידיעת הדרגת החפץ שיש לבורא. משה רבנו ידע שלקדוש ברוך הוא יש רצונות. יש מדרגות ברצונות. מדרגה הראשונה, השנייה, השלישית וכן הלאה. משה רבנו ידע את המדרגות של רצונות הקדוש ברוך הוא. הצדיק יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אז אומר אור החיים הקדוש. אמר משה רבנו להמתיק את הדין מעל עם ישראל, התחיל לפייס את הקדוש ברוך הוא. ואמר לו, הקדוש ברוך הוא, הרי יש לך מדרגות של חפץ ורצון בבריאה. אני אלך איתך מלמטה למעלה. מסביר אור החיים הקדוש. אני אלך איתך מלמטה למעלה. הרצון הראשון של הקדוש ברוך הוא שבח והלל אשר יתנו לו צבא מעלה. מה שהמלאכים משבחים את הקדוש ברוך הוא, זה נקרא שירת המלאכים. זה דברים נוראים ונפלאים מאוד. זה נקרא המדרגה הראשונה של רצון הקדוש ברוך הוא והבריאה. למעלה ממנו, שבח והלל אשר יתנו לו נשמות הצדיקים מבית אוצרות החיים. כי יש בית אוצרות החיים. זה אחד, אוצר ראשון של נשמות שעדיין לא באו לעולם הזה, והם משבחים את הקדוש ברוך הוא. ויש אוצר בית של נשמות שכבר היו בעולם הזה, חזרו לאוצר הנשמות לגן עדן, וכולם נותנים שיר ושבח והודעה לבורא התעלה, שמו בסוד כל פועל השם למענהו. אז גם מה שהצדיקים בגן עדן, כל הצדיקים, האור החיים הקדוש אומר, זה כולל את כל הצדיקים שהיו מימות עולם. הם משבחים את הקדוש ברוך הוא, השבח שלהם יותר גבוה משבח המלאכים. כך אומר אור החיים. למעלה מהם, ויש שבח שהוא למעלה משבח הצדיקים בגן עדן. מה זה למעלה מהם? השיר והשבח העולה מהנשמות אשר הם בעולם הזה. אשר הם תוך הבשר. והוא מונעם מהכיר את השם. הבשר, הגוף, התאוות, כל העולם הזה שגע את האדם. לא נותן לו להכיר את הקדוש ברוך הוא. הוא מונעם. והם, הכוונה בני אדם בעולם הזה, מתעצמים לאהוב את השם ולשבחו ולהודות למאמרו. שאנחנו בעולם הזה, הגוף מונע מאיתנו מלהכיר את הקדוש ברוך הוא. אז להודות לו צריך להתעצם מאוד כנגד כל כוחות היצרה. הם מתעצמים לאהוב את השם ולשבחו להודות לו למאמרו. וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מהכל, כמו שמובהר בספרים. על כן אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, התחכם, הוא בא איתו בהתחכמות, אומר לו, אלוקי הרוחות לכל בשר. מה זה אל אלוקי הרוחות לכל בשר? שאתה חפץ שאלוקותך ומלכותך תהיה לרוחות בזמן שהם בבשר, שבתוך הגוף. ואם אתה ממיתם, אם אתה תקצוף על כל עם ישראל, אתה חסר לעצמך, אתה מחסיר בעצמך את הרצון ואת השמחה הזאת שמשבחים אותך מתוך העולם הזה. ואין ראוי, כן אומר, ואין ראוי שאתה תחסיר מעצמך את החשק שלך. הרי אתה כל כך חושק בתפילות האלה שבאות מהנשמות שבעולם הזה. אז המשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אין ראוי שתחסיר מעצמך את החשק הזה. ומיד ששמע את זה הקדוש ברוך הוא, קיבל את תפילתו של משה רבנו. פה באמת הדברים הם מופלאים מאוד. אבל אם נדייק בדבריו של אור החיים הקדוש, באמת יש פה חידוש מאוד גדול. אומר אור החיים הקדוש, למעלה מן הכל, זה הלשון שלו, למעלה מן הכל, עליון וחשוק אצל הבורא, זה השיר והשבח הבא מהנשמות אשר הם בבשר. מה זה אשר בבשר? יותר מהנשמות בגן עדן, מהצדיקים. אור החיים הקדוש לא אומר שיש פה איזה צדיק אחד בגן עדן שהתפילה שלו יותר חשובה אצל הקדוש ברוך הוא מאיתנו. זה כולל את כל הצדיקים בגן עדן. זה דבר נורא מאוד מה שאור החיים הקדוש אומר. אומר, ידוע, כתוב בזוהר ובעוד ספרים קדושים, צדיקים אחרי פטירתם מתפללים, לומדים תורה, מתפללים. שם יש חיים הרבה יותר אמיתיים מהחיים פה, למעלה. אומרים ייחודים ומשבחים את הקדוש ברוך הוא, שרים לקדוש ברוך הוא שירות ותשבוכות, והכל זה במקום מאוד מאוד גבוה. ואין סוף יותר גבוה מהעולם הזה. ועם כל זה, יש בחינה של נחת רוח לקדוש ברוך הוא,
מהתפילות שבאות מפה, שאפילו משיבת הרועים, בגן עדן אין לו את הנחת רוח הזאת. למה? כי הוא כבר לא בתוך הגוף הזה. הוא כבר לא בהסתרה הזאת. אז יש בחינה, זה לא כולל את הכל, אבל יש בחינה, שהתבודדות של יהודי בעולם הזה, עושה לקדוש ברוך הוא נחת רוח יותר גדולה ממשה רבנו שמתפלל בגן עדן לקדוש ברוך הוא. ככה אומר אור החיים הקדוש. הדבר הזה זה נורא מאוד לחשוב, שאנחנו צריכים כמה צריכים להתבונן בזה, ולהבין מה זה דיבור עם הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. אדם אומר, מה דיברתי? אני מבולבל, אני קושי יודע איפה הראש שלי נמצא. הקדוש ברוך הוא גם יודע שאתה מבולבל. אתה חושב שהוא לא יודע שאתה מבולבל? זה מה שאומר אור החיים הקדוש, הגוף והבשר, היצר, הנשמה, הנפש הבהמית, מונעת מאיתנו להכיר את הקדוש ברוך הוא. ואנחנו מתעצמים, כל תפילה שאדם הולך, כל דיבור, כל התבודדות, מה זה? זה מתעצמים כנגד כל כוחות היצר הרע לאהוב את הקדוש ברוך הוא. אומר, וזה הכי גבוה שיש בבריאה. אין יותר גבוה. לכן צריך לדעת, הידוע, יש סיפור על הגאון מווילנה, שהגאון מווילנה, לפני שהוא נפטר מן העולם, הוא בכה. הוא בכה מאוד. אמרו לו, שאלו אותו תלמידה, אבל מה אתה בוכה? אמר להם, הגאון מווילנה, אני לא בוכה על הגן עדן. אני יודע שיש לי גן עדן. אתם יודעים על מה אני בוכה? שאני כבר לא יוכל לעשות מצוות או לעשות עבודה לקדוש ברוך הוא מתוך המציאות של ההסתרה. הצדיקים יודעים איזה נחת רוח יש לכל התחזקות, לכל התעוררות. יש פעולה קטנה פה. דיבור אחד עם הקדוש ברוך הוא פה, יהיה לך, ועזרת השם לכולם, יהיה אחרי 120 שנה גן עדן עליון. יהיה את הכל. אבל לא יהיה לנו את מה שיש לנו פה. מה יש לנו פה? לעבוד אותו מתוך הסתרה. זה דבר שלא יהיה לה הזה. לכן, למה צריך לדעת את זה, להתחזק בזה. עכשיו ברוך השם, אנחנו פה. לנצל את זה. לא ליפול, היצר הרע אומר לאדם, מי אתה, מה אתה, תראה, אתה כולך כישלון. אדרבה, אם אני כולי כישלון, אז כל התחזקות שלי, איזה נחת רוח עושה לקדוש ברוך הוא, שאפילו כישלון מודה לו. לא רק מצליח מודה לו, אפילו כישלון מודה לו. איזה נחת רוח זה עושה לקדוש ברוך הוא, הדבר הזה. וזה ההתחזקות מאוד מאוד גדולה על הדבר הזה, לדעת את הנקודה הזאת. אני אגיד לסיום, הילדים שמו בבית דיס לילדים. זה סיפור מאוד ידוע, מן הסתם כולם מכירים את הסיפור הזה, אבל יש בסוף, שמעתי שיש איזה פרט שפחות ידוע. הסיפור הזה זה נקרא יוסלה קבצן קדוש, קמצן קדוש. סיפור מאוד ידוע, יוסלה בעיירה, היה ידוע, הוא היה אדם עשיר, עמיד, אבל הקמצן, הגורל לא היה נותן לצדקה. לא, הוא כל החיים שלו לא נתן צדקה. ברוב שכעסו עליו בכפר, שבשעה שהוא נפטר, לא רצו אפילו, אנשי העיירה לא רצו אפילו לקבור אותו. אבל יש הלכה. זה הלכה, חייבים לקבור אותו, קברו אותו בביזיון מאוד גדול. אחרי שהוא נפטר, כמה ימים אחרי זה, פתאום מסתבר שהיו בכפר, היו חנויות שהיו נותנים לכל הכפר בהקפה. היו נותנים בשר ודגי וכל המצרכים. פתאום החנויות אמרו, אנחנו לא יכולים. מה קרה? לא יודע, אנחנו היינו כל הזמן מקבלים מעטפות של כסף. היו הכתוב לנו, זה לעניים. אין. ואז הבינו מה קרה. אז הבינו שבעצם כל החיים הוא נתן צדקה בהסתרה הכי גדולה. אז כתוב שאנשי הכפר פחדו. הם פחדו כי הם ביזו אותו. לפני פטירתו הם ביזו אותו מאוד. אחרי פטירתו הם ביזו אותו. פחדו שמה יש הקפדה בשמיים, כזה צדיק נורא מאוד הוא היה, והם לא נהגו בו בכבוד הראוי. אז הרב שמה היה צדיק גדול, ודרך אגב זה סיפור אמיתי. שלמה קרלבא מספר שזה סיפור אמיתי. יש לו ראיות, היה לו ראיות לזה. אבל על כל פנים, מה? כן, שלמה קרלבא. אז הרב של הכפר, אמר שהם חייבים לעשות תשובה ותיקון על זה. אז עשה שם, פתח את הארון קודש, הם עשו, לא זוכר, חצי יום או יום תענית, ממש עשו תשובה על הדבר הזה. הוא מספר, אחרי זה הרב של הכפר סיפר שבאותו לילה, יוסף לבעליו בחלום. ואמר לו, אל תדאג, אין שום הקפדה עליכם, אני רציתי את כל זה. הפוך, אתם עזרתם לי. זה היה הנקודה שלי. אז אמר לו, יוסף, תגיד לי, איפה אתה? אמר לו, אני עם האבות. אני עם אברהם, יצחק ויעקב בגן עדן. אמר לו, ותגיד, תגיד לי, הוא אומר, תראה, אין יותר טוב מזה. אבל תדע, ככה אמר לו,
זה הפרט שרצינו לספר. שאמר לו, אמר לו יוסלה, ותדע לך, דבר אחד אני רוצה להגיד לך. יש לי את הגן עדן. יש לי את הטוב הכי גדול בעולם. אתה יודע, כל יום חמישי, שהייתי רץ לחלק את המזון, את המעטפות מזון שהייתי נותן, את המעטפות כסף, את ה... זה, אתה יודע, זה חסר לי בגן עדן. זה פה אין לי את הדבר הזה. את הדבר הזה. אז הלימוד הגדול של הדבר הזה, שבאמת יש בחינה, זה מה שאור החיים הקדוש אומר, יש בחינה שיש לאדם בעולם הזה, שלא יהיה לו גם... בעזרת השם, כולנו נהיה בגן עדן עליון. בעזרת השם, כל עם ישראל, כולנו נזכה לנצח נצחים. אבל תדעו, כולנו צריכים לזכור את זה. יהיה נקודה מסוימת שנתגעגע לעבודה הזאת שבאה מתוך הקושי. מתוך השפלות הזאת, מתוך ההסתרה הזאת, מתוך הצמצום הזה. פתאום נבין, אז לעתיד לבוא, שיפתח המסך, נבין מה שאומר אור החיים הקדוש. ואז אנחנו נראה איזה נחת רוח עשה דיבור אחד עם הקדוש ברוך הוא, מזמור אחד של תהילים, התחזקות אחד באמונה, צדקה שנתנו. זה מה שאומר פה, שהם מתעצמים לאהוב את השם מתוך הבשר המונע אותם מלהכיר את, את הקדוש ברוך הוא. מתוך המציאות של, של היצרה של העולם הזה. לכן, צריך להתחזק מאוד בנקודה הזאת, וכשעובר אלינו שאנחנו מרגישים, זהו, אנחנו כולנו כישלון, עצם העובדה שדיברנו איזה דיבור עם הקדוש ברוך הוא, איזה שמחה זה עצה לו, להפוך את תחושות התסכול שיש לנו מעצמנו, להפוך את זה לשמחה עצומה. למה? בלי אור החיים הקדוש, בלי ההסתכלות הזאת, אדם אומר, תשמע, אני סיפור של כישלון, אתה יודע? אני כבר פה איזה 20, 30, 40, 50 שנה בעולם הזה, אני, בלתיים, רוב המעשים שעשיתי, אני רק קלקלתי והחרבתי. אז זה מטבע הדברים, לכן הולכים לפסיכולוגים, פסיכיאטרים, תרופות, כדורים, הרגעה, אשפוזים. למה? בגלל שאני כישלון, לא יכול לסבול את עצמי. עכשיו לקחת את זה ולהגיד ככה, מה, אני כזה כישלון? אז מה, אבל אני בכל אופן מתחזק, אמרתי איזה תהילים היום. פה דיברתי קצת עם הקדוש ברוך הוא. ודווקא בגלל שאני כישלון, זה עושה לקדוש ברוך הוא נחת רוח מאוד גדול. ככה אומר לנו אור החיים הקדוש. אז מה, אז במקום להיות מתוסכל, אני נכנס לשמחה עצומה. דווקא איזה אחד לא יוצלח כמוני, עושה לקדוש ברוך הוא כזאת שמחה. זה החשק של הקדוש ברוך הוא שזה, שיהיה אחד לא יוצלח, שקוראים לו רובן, שגר בכתובת זו וזאת, והוא עושה לקדוש ברוך הוא את הנחת רוח הכי גדולה. למה? כי הוא הכישלון הכי גדול. אז אנחנו מתחזקים, אם זה משמח את הקדוש ברוך הוא, לא אכפת לי כלום, מכך שאני משמח את הקדוש ברוך הוא. מי שזוכה להיות בשמחה מתוך הנקודה הזאת, אין יותר גבוה. זה האמונה במקום הכי גבוה. והוא האמונה במקום הכי גבוה. גם המסתר לגילוי. מה? ודאי שכן.